בגלל שנעשתה פה בזמנו החלטה שבעיניי הייתה טעות גדולה להעביר את קו הגדר בתוך הקו המוניציפלי ולהשאיר חלק משכונות של ירושלים מחוץ לגדר ההפרדה, זה יצר סיטואציה בלתי אפשרית. אין שום סיבה שבהתחשב בייחודיות של השכונות האלה לא להקים להם מועצה נפרדת. מדובר על הרבה מאוד אנשים. נקים רשות ערבית כמו רשויות ערביות רבות שיש במדינת ישראל. בהתחלה כמו כל רשות חדשה המדינה תנהל אותה כמו שהיה עם רשויות של הבדואים. אחר כך אפשר לעשות בחירות. פליישמן, אלקין מחלק את ירושלים או שזה תוכנית הגיונית? אומר השר אלקין, בוא נקים רשות מוניציפלית לשכונות הפלסטיניות, לשכונות הערביות שאינן חלק, לא המזרח ירושלים, בוא נניח שכונות הקצה, קלנדיה, אבודיס, כל השכונות מסביב, זה כבר חלוקת ירושלים. אני לא חושב שזה משנה, בגלל שבסופו של דבר אלקין אומר, וזאת גם הסיבה האמיתית, לאנשים האלה, אם אנחנו רוצים להיות ריבוניים, שמגיע להם את כל השירותים שמדינה ריבונית נותנת לאזרחים או לתושבי הקבע שלה, כן. זה לא ממש משנה. מה כן? אנחנו שומעים על התוכנית הזאת כבר 3 חודשים. לא כזה מורכב להוציא אותה לפועל ברמת הזה. תעשו את זה כבר, זה חשוב. האנשים האלה צריכים לקבל שירות. זה חלוקת ירושלים? אני קודם כל רוצה לתת לעצמי קרדיט קטן, כי בשבוע שעבר שאלת אותי פה, אמרת לי, הנה בנימין נתניהו מעלה את החוק לסיפוח מעלה אדומים והכל, ואני אצטט את עצמי, ואזכיר לך שאמרתי לך שהחוק הגרוזיני והחוק הצרפתי עברו לפני שהוא יקדם את זה, ואו פעם בבוקר חלו עיכובים, האמריקאים לחצו, הוא אמר, זה לא על סדר היום. אז בואו נשים קודם כל את העניין הזה בצד. אני לא מבין את הסיפור הזה של אלקין. על חצי מזה הם אמרו על פרס הוא יחלק את ירושלים. בדיוק על הדברים האלה. אם האנשים האלה הם חלק, או המקום שהם נמצאים בו, חלק ממדינת ישראל, אז מה זה משנה אם תקרא לזה כפר ערבי, או תקרא לזה ירושלים? אם צריך לתת להם שירותים, אז תיתן להם שירותים. אם צריך לאכוף שם את החוק, אז תיכנס לאכוף שם את החוק. אז תיתן לך את הטיעון שלו. זה שבכל מקום שאתה מפחד להיכנס, תשים גדר ותיתן לצד שני. לא, אבל אתה עושה את הטיעון. יש טיעון, הוא בא ואומר, זה רוב ערבי מוחלט בשכונות האלה. השירותים כמעט לא מגיעים אליהם. אז תן להם שירותים. אלמנטריים. אי אפשר. מה זה אי אפשר? הם טוען שיש להם, הם לא נכנסים. אז תיכנס. או שאתה לא יכול. אולי אתה לא יכול. אין לו יכול. יש אתה לא יכול. בנגב אתה יכול, כן? אתה יכול הכל. אוקיי, אז כנראה שזה לא קורה. רגע, אתה יכול להתמודד שם עם בנייה בלתי חוקית, אני גם מקבלת את זה שהמדינה צריכה לקחת אחר. אתה יכול הכל, אתה רק צריך ליוצאות, או שיש לך ממשלה פה או שלא. בני. ירושלים מחולקת דה פקטו, כמו שאמר קלמן, כשכולם צעקו, כשביבי צעק פרס יחלק את ירושלים, מי שחילק את ירושלים בפועל, זה הליכוד, אי אפשר להתווכח עם זה. אבל יש פה היבט נוסף. יש איך הליכוד דווקא חילק את ירושלים? כי בפועל, כמו שאומר גלמן, לא רוצים להיכנס לשם. מה זה אתה לא רוצה להיכנס לשם? אבל גם לפני שהיה שלטון שמאל, ואומר, אני רוצה להפריד ולהוציא אותם באופן רשמי מירושלים. זה מה שאומר אלקין, השר הכי ימני בליכוד. זה מה שאומר אלקין, לא אני אומר את זה. אבל יש פה את הפן החרדי, שאני חושב שיש פה רצון, רגע, אבל התחיל לדבר. יש פה רצון להוציא את החרדים, חרדים ודתיים, שמהיום מהווים רוב בירושלים, להוציא מהם את השליטה לירושלים. איך? אם אתה מוריד פלסטינים, לא, אתה רק מחזק את היכולת. בכל מקרה כן. לא מצביעים, אבל אם אתה מצרף עוד הרבה יישובים בחוץ. בעיניי, ירל, זה מאוד דבוסתני וגם לא אחראי שהמדינה תגיד אני לא יכולה לאכוף שם. אבל קלמן, זה המצב. לא נכנסים, לא אוכפים בנייה בלתי חוקית, שוטרים פוחדים להיכנס, אז אולי כן יש מקום לפתרון. בוא נוותר על נחל עירון, בוא נוותר כן על הנגב, בוא נוותר על הכל. יצירתי. נתרכז כולנו פה, עושים לאופן. ואז תתחיל לחפש איפה...